במפעל הכימיקלים. ג'ורג'יה, לא! ג'ורג'יה, לבנות אסור להיות קבעיות. אבל אני אמיצה, כמו כל הבנים האלה. זה החלום שלי, זה הייעוד שלי. בנות לא יכולות להיות קבעים, תעשה לי טובה. אקסטרה, אקסטרה, המצית מכה שליט. הקבעים שנכנסים לתיאטראות לא יוצאים החוצה. אז אני צריך שאתה תערוך חקירה על השריפות. אני צריך צוות. אז זאת התוכנית. אני מצטרפת לצוות של אבא. תבניות ביצים בשביל שרירי הבטן ומנגו בשביל שרירי הזרוע. ובשביל השפם... יואו! יותר מדי. יואו, לפני כולם! אתה אחד המתנדבים. נפגשנו אולי איפשהו? האיש הזה יהיה המוח של המבצע שלך, ריקרדו. מה? אוי, באמת. ג'ין, הנהג שלך, הנהג המונית הכי מהיר במנהטן. לא! מי אתה בחור? אני ג'ו. אני ג'ו הקבאי. לאט לאט, ג'ו, אתה בכלל בדקת... את לחץ המים. אנחנו נכנסים. והמופע מתחיל. את צוחקת. זה מצחיק. אתה מזכיר לי את הבת שלי. באמת? כן, זה מצחיק. כן, היא גם רצתה לעסוק בקבעות. אז למה לא לימדת אותה מה שאתה מלמד אותי? היא הבת שלי. אני אוהב אותה ואני דואג לה כל שנייה בחיים שלי. אם נתפוס את המצית, אולי הם ישנו את החוקים. ואז היה הקבעי האישה הראשונה. העבודה הזאת מסוכנת מדי. אולי זה סימן בשבילך להתחיל להגשים את החלומות שלך? אני לא ויתרתי על שלי. השפה ממש משכנע. זה שר מהישבן של הכלבה שלי. אוה.